המלעון הזה לא אמר לי אני במוסד. אם הייתי יודע שאני מסתכן, לא הייתי נוסע איתו לאפריקה. הוא לקח אותי, יעני, כסמלת שבת של חנלה. אתה מבין? שאני לא נהיה חשודי. נסענו לג'ונגל. מרצ'יסון פולס. פולס. שכרנו מרצדס. חדשה. כל הקבטים ואנשי הביטחון עלינו, אנחנו מטעם משרד החוץ. VIP. התחיל ככה, נכנסים לג'ונגל, ציפור נכנסה עם המקור לשמשה הקדמית של המרצדס. רק יצאנו מהעיר. טח. עוברים את המחסום, המחסום לא נראה נכון, עוד מכה. בועז אומר סימנים לא טובים. אני אומר סימנים לא טובים. אני אומר סימנים לא טובים, בעיוני. סאטן לי, ושלמה בזמנו היה בעשי שלו, חרקה, את יודעת. נכנסנו לשמיניות בחול, התהפכנו מהמרצדס. מה אני עשיתי? קודם כל, שלמה דפק את האף שלו על ההגה. אילנית, לחמש דקות, מה חמש דקות? חצי שעה לא יודעת. איבדת ההכרה. לא יודע איפה היא. אני רצתי לחפש עזרה, זוכר? ג'ונגלים. עכשיו, לא... הריות חוטפים אחריו. תשמעי. אבל היה לי אקדח גזים. האקדח גזים שהיה באוטו. בערב הוא הופיע עם אף נפוח כמו קסיוס קליי, וחנה אילנית התנפחו לה הרגליים מהמכה, לבשה סימה של קלה. אני, רגע, אני... הייתי בראש, אני שותה רק בירות. שאלתי להם מבדיל, אין מקום בועש רבי. זה היה משהו. בכל מדינה שגמרנו להופיע, שבוע אחרי זה ניתקו את היחסים במדינת ישראל. אני גם למדתי. זה היה לשיפור המצב התרבותי. אני למדתי, בגלל עיניים מילנית בועש רבי, כל היחסים. אז בוא נשאר עכשיו לכמה מדינות הרב. ודפנה, אני רואה אותך, אני מוכרח לשמיע לך משהו. עמית ולאה שבת. הפנטזיה שלי, שאם אני רוצה תוך 5 דקות או 10 דקות לראות את עמית, אני יכול. זו הפנטזיה שלי היחידה. השאר, שיעשה מה שהוא רוצה.